אהלן חברים, טוב, היום אנחנו נדבר על מה חשוב לבדוק אצל האנשים שמביאים לנו את העסקאות. הסיבה שהחלטנו לעשות את הסרטון הזה היא כי יש כיום המון המון חברות שמציעות לרכוש נדלן בארצות הברית או בכל מקום אחר, אך לא מעט מהמשקיעים שהגיעו אליי היו כל כך מבולבלים, כי הם מתחברים לחלק מהחברות שהכירו, אבל לא באמת יודעים איך לבחון אותן ברמה המקצועית. אז בואו נעשה סדר. קודם כל, בחלק הראשון אנחנו רוצים לבחון על קנקנה את החברה שאיתה אנחנו חושבים לעבוד. ולא, חוזה בלבד לא מספיק כדי להגן על עצמכם. עם חוזה או בלי חוזה, אותם אנשים יכולים להפוך את ההשקעה הכי טובה שתרצו לסיוט שתרצו להיפטר ממנו בהקדם. בחלק השני, לאחר שהבנתם שזו החברה שמתאימה לערכים ולצרכים שלכם, עכשיו תתחילו לקבל עסקאות. ללמד אתכם על רגל אחת איך לבחון עסקה, אני לא יכול. ולכן ממליץ לכם לבקש מגורם עצמאי לעשות עבורכם ניתוח של העסקה ולשמוע את מה לדעתו טוב בעסקה ומה מקפיץ דגל אדום. באמת להבין את הסיכוי מול הסיכון. כשאני מנתח עסקה יוצא לי באזור 14 עמודים, אז חשוב לשים לב לכל הפרטים המצוינים בניתוח ולמסקנות של המנתח. בסרטון הזה אנחנו נתמקד בחלק הראשון. כשאנחנו בוחרים חברה שאנחנו רוצים לעבוד איתה, אנחנו רוצים לשאול שאלות שהן שילוב של היכרות אישית וגם היכרות עסקית. אני אציג בפניכם מספר שאלות שאני שואל כשאני בוחן חברה. חלק מהשאלות הם גם יכולים לקחת אותם לתחומים אחרים בכלל. השאלות הראשונות שלי תמיד מתייחסות לנקודת ההתחלה. תספרו לי קצת על עצמכם באופן אישי, גיל, מצב משפחתי, איפה גדלת, כל דבר שנראה על הצד השני רלוונטי לספר לנו. דבר שני זה מתי התחלתם את הפעילות העסקית. דבר שלישי, למה התחלתם אותה? ודבר רביעי, מה עניין אתכם באופן אישי בתחום? מה החזון שאתם מביאים איתכם? אלה ארבעת הדברים שאני שואל ברמה האישית. השאלות הבאות מתייחסות כבר לרמה המקצועית. באיזה אזור מרכז הפעילות העסקית שלכם? למה דווקא האזור הזה? מה מיוחד בו? זה דבר ראשון. דבר שני, אתה יכול להראות לי בגוגל מפות את האזור שבו אתם פועלים בלי להכניס איזושהי כתובת? דבר שלישי, איזה מוצרים אתם מציעים ללקוחות שלכם? מה השירות שלכם כולל ומה הוא לא? דבר רביעי, מה שיטת העבודה שלכם עם לקוח? תתארו לי אותו בבקשה מאלף ועד תף. דבר חמישי, אילו סכומי השקעה ואילו תשואות אתם יודעים להשיג? מה אתם מבטיחים בחוזה ומה לא? דבר שישי, איך אתם בודקים כדאיות של עסקה? מה חשוב לכם בנתונים? דבר שביעי, יש לכם דוגמאות לעסקאות שנוכל לראות, עסקאות אקזיט, עסקאות מניבות. ודבר אחרון זה, אני אשמח שתפרטו קצת על העסקאות השונות. מה הסיפור מאחורי? מה האתגרים שחוויתם על הנכס? וכל דבר שנראה לכם חשוב לספר. אז עד עכשיו דיברנו על השאלות האישיות והשאלות המקצועיות. עכשיו אני רוצה לשאול קצת שאלות על הלקוחות שלהם ועל העסקאות שהם עשו. אז כמה עסקאות ביצעתם עד היום? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כמה מהם עבור עצמכם וכמה עבור המשקיעים? שאלה שלישית, זה כמה משקיעים מקבלים את השירות שלכם כיום? שאלה רביעית, האם אתם יכולים לתת 2-3 טלפונים של משקיעים שהיו מרוצים מהשירות שלכם? שאלה חמישית והיא חשובה, האם היה לכם לקוח שלא היה מרוצה מעסקים איתכם ברמה האישית או המקצועית? ותנו לי דוגמה איך פתרתם את הסיטואציה איתו. אני אשמח גם לדבר איתו אם זה אפשרי. זהו, אלה שאלות שאני שאלתי חברות שונות כדי להבין מי עומד מולי. שימו לב למידע שנמסר לכם, וכמובן, איך הוא נמסר לכם. האם אתם מרגישים שאנשים מולכם הם אותנטיים וכנים, או שהם מנסים להסתיר משהו? חשוב מאוד לזכור שמידע על המשקיעים אתם תקבלו אך ורק אם המשקיעים ישרו זאת. תודה שהזנתם לעוד פרק של בוחרים נדל"ן, יש עוד המון בדרך. אם יש לכם חברים שאתם רוצים שילכו איתכם את הדרך הזאת, תאגו אותם ושתפו. תודה רבה לכם. ביי ביי.